גבוה זה יפה מאוד, זה חמם את הלב, אבל מה שמעניין, בוני, זה בוא תיקח אותנו עכשיו אל מאחורי הקלעים. מה ילך רוס ואתה עשיתם, עושים שונה כדי לדחוף, קודם כל נבחרת כזאת, ובכלל, את העתיד של הכדורגל שלנו. ואחד הדברים שבא לידי ביטוי, כשאנחנו רואים גם את התמונות עכשיו, העניין הזה של האיתור של כישרונות. אנחנו עכשיו עובדים, יש פרויקט פנטסטי ברשותו של משה סיני, ראש מערך הסקאוטינג, שהוא סופר דומיננטי איתנו בניהול העסק הזה, שבו אנחנו מנסים לאתר את השחקנים של המחר. אנחנו היום מייצרים תיעוד. כל ילד כזה, כל מסע שאנחנו עושים סקאוטינג, ואנחנו הולכים ורוצים לקלוט את השחקנים הבאים, הילדים הצעירים האלה, גם אם הם בסופו של דבר לא יהיו בתוך הפרויקט שלנו, הם מתועדים. העניין הזה של התוכנה שיש לנו, שנקראת EasyCoach, שהמאמנים שלנו עובדים איתה, ובשלב הבא, כל מאמן בישראל, מתוך 220 מועדונים קיימים, יוכל לבוא ולשאוב ולקחת תוכן שלנו, אימוני שקיים בתוך התוכנה כדי שהוא יוכל להשתמש בו. זאת אומרת שמה שקורה בכל מקום במועדון גדול יהיה גם במועדון הקטן ביותר.